אמו של פדרו קורא לו, הוא יורד לחתול, הורג חתול, מביט למרחק, כי ישים כיסייזר שם במרחקים, והלב הוא רוצה ונג'ליס. איפה ונג'ליס? איפה הוא? חלמתי עליו, איפה הוא בכלל? חיפשתי אותו. מעניין איפה הוא עכשיו, אני אלך לחפש אותו. איפה הוא? יו, ראיתי אותו, הוא היה פה, אני לא מאמין, ראיתי אותו. איפה הוא? אני חייב לחפש אותו. איפה הוא? הוא שם? או הוא שם? איפה הוא? איפה? שלום חמור, האם ראית את ונג'ליס? מה זה יהיה? מה? מה יש לך? מה יש לך? תגיד, מה יש לך? יש לי שפעת חמורים. עזוב, די, שפעת חמורים? די, לא יכול. שפעת חמורים? שפעת חמורים? מה זה? כן, שפעת חמורים. מה זה אמור להיות? מה, אתה לא יודע? גם אני לא יודע, אבל זה כואב. האינטרנט הזה זה משהו מיוחד. האינטרנט הזה זה משהו מיוחד. היי, ראית את ונג'ליס אולי? לא ראיתי. היי, אתה קוף! לא, אני יעקב. אתה קוף! לא, אני יעקב. נו, אתה קוף. מתי פעם אחרונה הסתכלת במראה? מראה, מישהו גנב לי אותה, איזה בן זונה, מה זה? מראה, מישהו גנב לי אותה. מישהו גנב לי אותה. סליחה, תקלה. זהו, לא? סבבה. עכשיו אתה פסרח פה את כל הזה, זה עבודות של אנשים. יא, תאכל את זה, אחי. איזה מגעיל. עכשיו זה יהיה טעים בעתיד. אתה יודע מה אני אעשה עם זה? תדחוף אותו לתחת שלך, זה משהו... אופה, קראתי. תן לב. תגיד, אתה יודע איפה ונג'ליס? ונג'ליס? לא. מה זה לא? אני לא יודע איפה הוא. לא? חכה רגע. מה? אתה אולי רוצה חציל? אני כאן בכלל. איפה אתה? אני פה. שאלתי אם אתה מעוניין בחציל. למה? חציל, מה יש לי לעשות בחציל? בכלל מה הקשר? אני מנקה חצילים. אני יכול להציע לך חציל נקי. מה אני אשים חציל נקי? זה בכלל לא חציל, מה יש לך? אני מנקה חצילים. אתה יודע כמה עולה חציל היום? כמה? זה בערך 2.80 פלוס מע"מ. אז אתה רוצה חציל? מה להגיד? טוב, אז תביא לי חציל. כך. תודה לחציל. תודה לחציל. אתה יכול להפוך אותו? בטח. עכשיו זה בסדר? כן. ואני זאת שבזכותה.
שואף רוצה לידך? יפה כזה. ממש. כמה אני אוהב את עצמי בבקרים האלה. וואו, מאז שעשיתי פילינג, העור שלי כל כך רענן. ומאז שעשיתי ניתוח אף, העיניים שלי יצאו מה זה טוב. אקשן. כן, מה רצית? אבל היית שם. אבל עכשיו אני פה. טוב, אני אסתובב אליך. תסתובב, בבקשה. אולי לקחת לי את המראה? על מה אתה מדבר? המראה שלי. אתה מתכוון למורה שלך? לא, אני מתכוון למראה שלי. אל תדאג, יהיה בסדר. תרשה לי ללחוץ את ידך? כן, אני מרשה לך ללחוץ את ידי. ותזכור, אל תקשיב למי שלא שומע. משפט חכם. כן, תודה, אני המצאתי אותו. איפה איגור כשצריך אותו? היי, מה אתה עושה?